נפלת חזק, עונה חדשה, חמישי הבא בערוץ 10. אין לה תסמינים, היא קיימת לה בשקט בלב ועלולה לגרום למוות פתאומי בגיל צעיר. על תסמונת בורגדה אנחנו נדבר עם דוקטור ענת מילמן, מתמחה בקרדיולוגיה מבית החולים איכילוב. שלום לך דוקטור מילמן. היי, שלום. על איזה תסמונת אנחנו מדברים? אז בעצם תסמונת בורגדה היא חלק ממכלול של תסמונות שנקראות הצ'נלופתיז. זה בעצם מחלות שפוגעות בתעלות שונות שקיימות בלב, וככה הן משנות בעצם את מעבר החשמל בלב. כשתסמונת בורגדה בעצם פוגעת בתעלת הנתרן, זו תסמונת גנטית שמתאפיינת, אופיינה בעצם לראשונה על ידי אחים בורגדה, ג'וזף ופדרו בורגדה ב-1992. שנתנו לה את השם שלהם. בדיוק, כן, בדיוק. ובעצם התסמונת הזאת הופכנה כתסמונת שגורמת להם מוות פתאומי באנשים צעירים בריאים. שזו באמת הדרמה במחלה הזאת. באמת אנשים עם לב בריא לחלוטין, יום אחד פשוט לא מתעוררים. זה לא כמו בקרדיומיופתיות, כמו במחלות עם עיבוי שריר הלב, שתוך כדי מאמץ מאוד מאוד מתפרץ. על זה דווקא אנחנו נדבר, אבל בהקשר הזה, זה בעצם בגלל שזאת מחלה שפוגעת בתעלה בלב, אז אתה לא יכול לראות שום שינוי, אתה לא יכול להבחן את זה למשל באקו לב או איזשהו, אפילו בפוסט מורטום, אתה לא תוכל לקח. אני לא שלחה המוות גם, לא. לא, לא תוכל. כי הנזק הוא נזק מיקרוסקופי, בואי נקרא את זה. זה לא נזק, זה בתעלה. זאת אומרת, אפשר כן למצוא את הגנטיקה ואת משהו שגורם לקונפורמציה שונה של תעלת הנתרן הזאת בלב, גורמת לכך שהיא מאפשרת לעשות איזשהו שינוי חשמלי שעשוי לגרום לאריתמיה חדרית. להפרעת קצב חדרית, אני פשוט מפרשן מילים מקצועיות. כן, סליחה, אוקיי. אז כן, להפרעת קצב חדרית שבשנייה אחת תגרום למוות. עכשיו, בעצם המחלה הזאת, כשהיא תוארה, אז בעצם היא תוארה באנשים בריאים לגמרי, אבל שכן היה להם הופעה ב-EKG שהיא מאוד אופיינית לתסמונת בורגדה, שזה בעצם שינויים ב-EKG שאנחנו יכולים לראות אותם גם נראה לי תכף על המסך, שעוזרות בעצם להבחן את המחלה. אבל צריך להבין שזה בפני עצמו, השינויים האלה, כן, ב-EKG אפשר לראות פה מצד שמאל את ה-EKG התקין, זה מקטע בעצם של מקטע QRS שאפשר לראות של פעימה אחת, כן, לעומת מה שקורה בתסמונת בורגדה. אבל צריך להבין שבעצם זה שיש את ההופעה הזאת ב-EKG לא אומרת בהכרח שיש לך את המחלה, לא אומרת בהכרח שאתה נמצא בסיכון. צריך להבין שאנחנו רואים EKG'ים כאלה של תבנית בורגדה המון, פעמיים בשבוע אתה יכול להתקל פעמיים בחודש, סליחה, אתה יכול להתקל בהופעה כזאת, בתבנית כזאת. אז איך תדע מתי? בדיוק, ואז נשאל את השאלה, מתי זה באמת הופך להיות תסמונת בורגדה? זה הופך להיות תסמונת בורגדה, שהיא תוארה לראשונה, זה כשקיים בעצם ה-EKG הזה, יחד עם מוות פתאומי. או יחד כן, עם... כן, אבל אני לא רוצה להבחן את החולה אחרי שהוא מת, אני רוצה לנסות למנוע את המוות שלו. וכאן באמת הקושי במחלה הזאת. בעצם המחלה עצמה היא הרבה יותר נדירה. אתה רואה בניסיון של עשור בעצם, אתה יכול לראות 100 חולים. באמת שחולים במחלה ועשו איזושהי הפרעת קצב. ובאמת האתגר במחלה הזאת זה באמת לדעת להבחן מי הם החולים שנמצאים בסיכון מוגבר יותר, שקיימת להם התבנית הזאת, מי הם החולים שיש להם סיכון מוגבר לפתח איזושהי הפרעת קצב בהמשך החיים. אז איך באמת תאבחני את זה? אז זה באמת שאלת מיליון הדולר. אוקיי. או אם לכל חולה שיש לו את תבנית ה-EKG תתני... בדיוק. אז קודם כל היום יודעים לרווד את הסיכון. זאת אומרת, אתה יודע להגיד למי יהיה פחות או יותר בונים, מנסים לבנות, וזה בעצם כל המחקרים שקיימים לגבי התסמונת הזאת, זה בעצם מנסים לבנות ולהבין מי הם החולים שיש להם את הסיכון הכי גבוה, כי בעצם הטיפול בסופו של דבר, שתכף נדבר עליו, זה להשתיל דפיבריליטור. עכשיו, לא כל חולה של בורגדה יהיה לו גם תבנית כזאת. יש כמה סוגים של בורגדה, ויש כאלה שבאמת תראה את זה ב-EKG ישר, ב-EKG סקירה רגיל, או שיש כאלה שזה הופיע רק בזמן מהלך חום,
או שיש כאלה שהסיפור הקליני יחשיד אותך, ואז תצטרך לעשות איזשהו מבחן עם תרופה, שזה נקרא אג'מלין טסט, כדי בעצם להוציא את התבנית הזאת החוצה. אז באיזה מחלה זה יכול לצאת החוצה? באיזה מצב זה יכול לצאת החוצה? אז במצב של מחלת חום, הרבה פעמים, זה יכול לצאת החוצה. ואיזה הפרעת קצב זה ייתן שהיא לא תהיה מורטלית, שהיא לא תהרוג את החולה? פשוט הוא יכול להופיע עם, הרבה פעמים החולים האלה, מתי אנחנו חושדים בסיפור, כשהם מופיעים עם איזשהו סיפור של בן אדם צעיר ובריא, עם סיפור של סינקופה, של אילפון. התלפויות. כן, של התלפויות. שהאירוע מחשיד אותך למשהו שהוא כנראה הפרעת קצב. ואז במצב כזה, כחלק מהבירור, זה גם לברר תסמונת ברוגדה. ואם האק"ג תקין, אז אנחנו יכולים לעשות איזשהו דרוג צ'אלנג', איזושהי לתת תרופה. לאתגר את זה, כן. ולהוציא בעצם את התבנית הזאת החוצה. אז זה אחד, וזה מאוד חשוב להבחן את האנשים האלה. זה למשל חולה שעשה הפרעת קצב ולא מת. זה התבטא רק כאילפון. אבל מצד שני, באותו רגע הוא יכל גם לעשות הפרעת קצב שתהיה ממושכת יותר. פרפור חדרים וללכת ולמסור לשמתו לבורא עולם. בדיוק. הטיפול הוא, כפי שאמרת לנו, השתלת דפיברילטור. נכון. רק נגיד, דפיברילטור זה אותה, זה אותו מכשיר שרואים בסרטים שנותן מכת חשמל, אלא שהיום אפשר להשתיל אותו כמו קוצב לב, כקוצב לב. נכון. כן. נכון מאוד. בעצם זה הטיפול המקובל. זה הטיפול א' המקובל לכל מי שבעצם יש לו ברוגדה, עבר אירוע בעצם מסכן חיים, עבר החייאה וניצל. אז כמובן שזה הטיפול, כי אנחנו רוצים שיהיה לו משהו שיגן עליו מפני אירועים חוזרים. ואז באמת קיימת הדילמה של לבחור באמת את החולים שאנחנו רוצים לתת להם את זה כטיפול מניעתי. זאת אומרת, מי החולים האלה עם תסמונת ברוגדה, שאם נשתיל להם את המכשיר הזה, את הדפיברילטור, בעצם נציל את חייהם בהמשך הדרך. וזה באמת, על זה כל המחקרים, וזה באמת קשה להגיד, כי קשה לנו, יש כל מיני אינדיקציות היום, אבל זה עדיין לא חד משמעי. כי הבן אדם יכול לקבל את הדפיברילטור הזה, שהוא לא נטול סיבוכים, ולהעביר עכשיו את שנות חייו, כל חייו עם... בלי שום אירוע. אבל יותר טוב להעביר את כל החיים עם דפיברילטור, מאשר למות פתאום ביום אחד בבוקר. אז נכון, אבל נגיד אצלנו, זה הטיפול המקובל כיום בעולם. אצלנו בבית חולים איכילו ופרופסור ברנרד בלסן, שיש לו מעל 30 שנות ניסיון טיפול בחולים האלה, מציע טיפול תרופתי, שזה כרגע עוד לא מקובל בעולם. יש טיפול תרופתי עם תרופה בשם קינידין, שלא יש תרופה ניסיון... תרופה ישנה וטובה, כן. נכון, שיש לו ניסיון מצוין עם התרופה הזאת, שהיא מונעת בעצם אירועים אריתמיים בחולים. אבל בגלל שזה עוד לא תרופה שהיא... זאת אומרת, זה לא טיפול שמקובל בעולם, כי אתה לא יכול לעשות בעצם איזשהו מחקר randomized control trial, ולהשוות חולים שמקבלים רק קינידין, לעומת כאלה ש... אז יש הרבה דעות בעניין הזה, והרבה אנשים עם מאוד גדולים בתחום, שדנים בדברים האלה כל הזמן. אז אולי נגיד, כי אנחנו מסיימים, שאנשים שיש להם התעלפויות, אנשים צעירים עם התעלפויות, צריך לחשוב גם על זה. כן, אבל בהקשר הכי חשוב, בעיקר, שאני, זה הנושא שהוא הכי מעניין אותי, זה בעצם באמת הריתמיות באנשים הבריאים האלה, בספורטאים, שבאמת יש לנו כנס על זה בקרוב, באוקטובר, השנה, בין ה-16 ל-18, של ה-Dead Sea Symposium. ועל זה אנחנו מדבר בתוכנית אחרת. תודה רבה לדוקטור ענת מילמן. תודה. תודה לכם הצופים בבית. סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בינן ה-10, ועד אז רק בריאו שתהיה לנו. להתראות. בוקר טוב לכם, הורים יקרים שמצטרפים אלינו עכשיו. היום בתוכנית תהיה איתנו ולוגרית, שזה בלוג וידאו, למי שלא יודעת, שמתעדת את מסע טיפולי הפוריות שלה וחושפת את הקשיים וההתמודדויות. בזירה המשפחתית נתווכח כאן על...